בוקר טוב לכולם, צדיקים יקרים. בוקר טוב לכל הנוכחים. בוקר טוב לכל עם ישראל, כל הקבוצות הקדושות שלנו. אני מאחל לכם בוקר טוב, בוקר של שמחה. נתחיל את החיים מחדש. הרי כל יום שאדם יושן, זה 1/60 ממיטה. קמים, אומרים אלוקיי נשמה. מודים להשם שיחזיר לנו את נקמתנו. וצריך להבין, ברגע זה נולדנו מחדש. היום זה יום חדש. ואנחנו רוצים לעבור את היום הזה באהבה גדולה ובשמחה. חס חלילה לא להיפרד מהבורא. כן? לא להיפרד מהבורא. ולהיות בשמחה גדולה. כי אם לא נהיה בשמחה, אז ממילא נפרדנו מהבורא. ולכן צריך לנצח את העולם הזה. העולם הזה המלא קליפות, שאפילו מלאכים לא יכולים להיות בעולם הזה בגוף. אנחנו, העולם הזה, זה העולם הכי מגושם שיש. העולם שהכי הרבה אפשר ליפול פה לקליפות, לכעסים, לשיא הקליפות, רבותיי. הקדוש ברוך הוא, אם לא עוזר לנו, אנחנו נופלים מטה מטה. לכן ברוך השם הביא לנו את הצדיקים שנותנים לנו את הספרים, כמו לקטי מורן, שיחות הר"ן, רבנו המורש, כן, ועוד ועוד. כמובן גם הרבי מלובביץ' ודאי, רבנו עובדיה יוסף הקדוש, רבנו הרב מרדכי אליהו, הבבא סאלי הקדוש, סייעתא דשמיא, שעוד מעט אנחנו נהיה אצלו בעזרת השם בנתיבות שם, כמו שקבענו, כולנו ביחד ניסע לשם, סייעתא דשמיא, לקבל את האור של רבנו הבבא סאלי הקדוש, שלגדולתו אין חקר, ממש צדיק גדול, קדוש ונורא. עוד נספר עליו הרבה סיפורים, כדי שבעזרת השם מהיום נתחיל לספר עליו סיפורים, כדי שיהיה לנו רצון לנסוע אליו. כי בלי געגועים לצדיק, אז צריך להתחיל להתגעגע, אז צריך לספר עליו סיפורים שהאור שלו יאיר בנו. על כל פנים, בואו נדבר כמה 5 דקות של אמונה, כדי שנעבור את היום הזה לשלום. רבותיי יקרים, מתוקים, קודש קודשים, תשמעו אותו. מי שמתחזק באמונה פשוטה, מה זה אמונה פשוטה? אמונה פשוטה שהקדוש ברוך הוא מעביר ומקיים את כל המציאות, והוא עושה הכל. הוא עושה הכל ממש, כי בזה העולם יש לאדם מלא ניסיונות. אחד אתמול התקשרה אליי ובעלה, אחד התקשר אליי והוא ברח מהבית, ואיזה שבתות מסכנים. רבותיי, חייבים לעבור את העולם. כל אחד צריך להקים בית ברסלב בעולם ובשכונה שלו, כמו משפחה. תראו אצלנו איזה משפחה יש, כולנו משפחה. תראו איזה יופי, איזה שמחה יש פה. כי אדם מדוכא, אז השני רואה אותו מדוכא, אז הוא מחבק אותו ואוהב אותו. ואי אפשר לעבור את העולם הזה בלי חבורות, חבורות. רבנו אמר, אני אעשה אתכם הדרים, הדרים. בלי חבורה אי אפשר לעבור את העולם הזה. זה לא דבר פשוט. אדם אומר ניסיונות. תראו, אחד יש, שמעתי אתמול, זרקו אותו מהעבודה. לא נגיד את השם פה. ישר זה לקח אותו לעבודה מפה. תראו איזה יופי. כי כולנו יודעים מה קורה אחד אצל השני. אנחנו מספרים הכל בגלוי, יושבים פה באהבת חברים. זה מספר מה לו בעבודה, זה מספר כל יום 10 דקות, אנחנו יושבים באהבת חברים. חייבים לעבור את העולם הזה חבורות חבורות. אז אחד סיפר לי שהוא ברח מהבית, ואחד סיפרה לי שהיא סונת בעלה, שאחד ילדה בת 17 רצה להתאבד. עד 2:30 בלילה, 3 אולי, עניתי טלפונים מחרידים, מחרידים. רבותיי, מי שרוצה לנצח את העולם הזה, מי שמתחזק באמונה פשוטה, רבותיי, בזה העולם אדם יש לו ניסיונות קשים מאוד באמונה. חייבים אמונה פשוטה. כל רגע מנסים אותנו, כל רגע מנסים את האדם לראות לאיפה הוא יברח, לאיפה הוא יברח. כן, ממש ממש, כן.
האם אתה תברך לקדוש ברוך הוא? או חס ושלום, תברך לכל מיני שטויות. הוא ברח לאישה אחרת, הוא ברח ל... קום לצאת לשדה. תגיד, רבו של עולם, תעזור לי עם הריב של אשתי. אז אדם בן אדם הלך, ובסוף התגלה שהוא בכלל אצל מישהי אחרת, והיא אומרת לו, תסגור לרב את הטלפון, הוא ידע שאנחנו פה, זה הרב עדס, ולא יודע, אני חושב שאשתי איזה רוח, אין לי שום רוח הקודש. רק שמעתי אותה, אז אמרתי, אתה אצל אישה, אתה אצל אישה אחרת, אז הוא אמר לי, כן. נו, אז יכול להיות שאשתך טועה, יכול להיות שהכל, אבל יש הלכה, יש סכנה לעבור על ההלכה. אל תיתן לעולם הזאת, אל תיתן לעולם הזה לרמות אותך. תהיה חזק באמונה פשוטה. תהיו חזקים באמונה פשוטה, רבותיי. שבקדוש ברוך הוא, שהוא מנהיג את העולם בהשגחה פרטית, זה לא סתם הריב הזה שאיך עם אשתך, אם קשה לך וכואב לך, תישאר בבית. תספוג. קשה לך, אם ענית, בסדר. אם לא ענית, יותר טוב. תשמע, תבדוק, למה באמת, מה, לפשפש במעשיך, רק הקדוש ברוך הוא לא נותן לך סתם להיות עצוב, גם לך, גם לנשים שפה, אני אומר. אם הבעל פתאום קם עם איזה שיגעון, תדעי, יש בעיה פה. לא ישר הולכים לרבנות, לא כלום, ישר רבנות, בוא נלך, זה, וואי, איזה דברים. רוח שערה עושה דברו, רבותיי. לכן רבותיי, אדם שחזק באמונה ויודע שהוא יתברך, מנהיג את עולמו בהשגחה פרטית. כן, שידע שדבר גדול ודבר קטן לא נעשה, אלא בהשגחת המעציל העליון, רבותיי. הכל ממנו, ויודע שאין בעולם הזה למי לפנות. גם אם תתחתן עם האישה השנייה שאתה עכשיו הולך איתה, אתה תראה שהיא תהיה לך לרועץ, כי אם לא עשית את התיקונים הראשונה, השנייה גם תבוא עליך. לא תברח מהתיקון, אי אפשר לברח מהתיקון, מה לעשות? רק על ידי תפילות וקדושה וטהרה. כמה שיותר ניטר יותר, אתה מזדקח יותר, התיקונים בורחים ממך. לכן, אדם שבורח לקדוש ברוך הוא, מנצח תמיד, רבותיי. לכן, רבותיי, תראו להתחזק באמונה פשוטה בקדוש ברוך הוא. תדעו שכל אשר עובר עלינו בגשמיות ורוחניות, הכל בחשבון צדק. יש איזה טעמים שהם בלתי מובנים, למה קורה לי את זה? כי ככה השם רוצה. מה אני יודע למה קורה? מה אני נביא, אין היום נביאים. יש הרבה דברים שקורים עם האדם. אנחנו לא יודעים למה, למה קורים, למה הייתה את השואה, מי יודע למה הייתה את השואה. תמציאו 200 סיבות, התפקרו, תלכו עם גויות. רבותיי, הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק למה. אסור לנו לתת שוב טעם. רק לדעת, זה ממנו יתברך. האישה כעסה, הגבר כעסה, זה ממנו יתברך. אם לא נתחיל לחשוב ככה, אנחנו עבודים. זה ניסיונות שהקדוש ברוך הוא נותן לנו ועושה לנו. וכל מה שעשה, הקדוש ברוך הוא עושה איתנו, אז הוא עושה, הוא עושה לטובה, רק לטובה. כלומר, דאביד השם דתב אביד. ועל ידי שאתה עומד בניסיון הזה, אתה מקבל את ההערה של העולם הבא. כמו שאומר רבנו לקטי מורן, כן, בחלק א' סימן ד'. שאדם יודע שכל מה הוראותיו, הם לטובתו, זו הבחינה מן עולם הבא. שאדם קורא לו משהו, ואומר, זה מתקודש הבריחו. והוא אומר, בלב שלם, זה מתקודש הבריחו, אני יודע, ריבונו של עולם, והוא הולך לשדה. כן? מהיר על העבור מהעולם העליות, זה נקרא הערת העולם הבא בעולם הזה. נפתחים לו המוחין אחרי זה. הוא לא יודע מה הוא קומה, הוא לא יודע מה הוא יקבל. איזה שפע ברכה והצלחה. אם אדם יודע שכל מה שעובר עליו זה רק לטובתו, זה מן העולם הבא, כן. ודאי. הקדוש ברוך הוא מחיה ומהווה את כל היקום הזה. הוא נותן לנו כל רגע ורגע נשימה. הוא מוזרוק מאיתנו מחלות. אתה לא יודע איזה מחלה בא עליך עכשיו, איזה חיידק. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה לא נכנס לפה. אתה לא יודע. תראו כמה אנשים מתוסכלים, כמה שבורים, כמה ריצוצים, כמה דיכאון. למה האמונה שלהם רופפת, רבותיי? חלשה. איך יודעים אם האמונה איתנה או לא? כפי התפילה, אם אדם מתפעל, הקדוש ברוך הוא. קורא לו משהו? ריבון שעולם, מנה ברחמך הרבים, תעזור לי.
אשתי ואני התכסחנו היום, חס וחלילה. ריבונו של עולם, סלח לי אבא, פיטרו אותי מהעבודה, חס וחלילה כמובן. בעלי רב איתי כל השבת, איזה שבת שחורה הייתה לי, ריבונו, מה עשית לי שבת שחורה, ריבונו של עולם? מה, למה, אולי אני מדברת לשון הרע הרבה, אולי אני מדבר לשון הרע הרבה, ריבונו של עולם, תעזור לי לא לדבר לשון הרע. מה אנחנו יודעים? לכן רבנו כותב בקטעי מורן חלק א' סימן ס"ב, אם אדם היה מאמין באמונה ברורה ומזוככת שהקדוש ברוך הוא נמצא איפה ואיתו ואצלו, הוא התברך מלוא כל הארץ כבודו ועומד על ידו בשעת התפילה ושומע את התפילה, היה מתפלל מתלהבות גדולה. לעצור